אני אשאל אתכם שאלה, ארכיטקט מסתכל על בניין, הוא יודע לסרטט לך את הסרטוטים של ההינדוס של הבניין? כן. למה? דרך הבניין הוא רואה את הסרטוט של הבניין. ויש אחד שדרך הסרטוט רואה את הבניין העתידי. אברהם אבינו הסתכל, אברהם, הסתכל קודש הבריחו באורייתא וברא אלמה. הסתכל אברהם אבינו באלמה וראה אורייתא. הבנתם איך זה עובד? זה חוזר ברוויז. זה אברהם אבינו. וכשהוא ראה את התורה, הוא ראה את התורה, הוא ראה 400 פרקים בעמוד הזרה. הוא ראה מה שאנחנו לא רואים. זה אברהם אבינו. זה האדם הגדול בענקים, רבותיי, גדול בענקים, פירושו של דבר, לא יש לו גוף משולש. גדול בענקים זה לא אחד שקופץ קפיצה על הרוחק. גדול בענקים זה לא אחד שלוקח וקופף ועץ באף מערים במקוואות. לא. גדול בענקים, רבותיי, זה אחד שמעניק חמה בקומתו. אבן טובה הייתה תלויה בצברו של אברהם, אבינו, כל מי שמסתכל בה מיד מתרפא. אתם יודעים מה שזה? מה זה? מה זה האבן הטובה הזאת? האבן הטובה שהייתה בצברו של אברהם אבינו, מה היא? רבותיי, זה אותו עוצמה של אברהם אבינו, אותו גישה לבני האדם, אותה אהבת הבורא, אותו עניין שהוא הבין מה תכליתו בעולמו, מה אני צריך לעשות פה? כי חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים. רבותיי, ידעו לכם, אם יש חוכמה בעולם, אין חוכמה כחוכמת התורה. הרמב״ם כתב ספר רפואות, כתב ספר רפואות, אמר מרן הרב עובדיה, הוא כתב בעצמו, כל אותם חוכמות שלמדתי אותם מחוץ לתורה, כולם עשיתי אותם רקחות וטבחות לחוכמת התורה. רקחות וטבחות, הבנתם? לחוכמת התורה, כי הן מפסיעות ליד חוכמת התורה. בתוך התורה שלנו יש הכל. אין דבר בעולם שלא תמצא בתוך התורה. אמרתי לכם, יש, הגמרא מביאה את העניין של בעולם מדברים על משולש ברמודה. מה זה משולש ברמודה? אני מכיר מכנסי ברמודה, משולש ברמודה שוואדה. זה המשולש ששם מי עובר עם מטוס גם באוויר, לוקח אותו למטה, עושה אותו פיטה, סירה, מה יעבור ברזל, ייכנס למטה. אז הם קראו לזה משולש ברמודה, הם לא ידעו מה זה, אז הם פתח את הגמרא, מסכת ברכות דף ח', תסתכל. אומר רש"י, מה הגמרא אומרת? כפיטורי בפי ואשת, יש מקום יש בים שלא מקבל ברזל. מה זה? שם כמדומן איזה נרשל כותב, יש לא מקבל ברזל, הוא אומר שם יש מגנט, אתה יודע מה זה? בתוך האדמה. כל מה שיעבור, אומר רש"י, אם אתה רוצה לעבור שם, תיקח ספינה, תעשה רפסודה מחבלים ומעצים, לא יקרה לך כלום. אז הם המציאו ברמודה, זה כתוב בגמרא 2000 שנה. איפה הלכת? אני צריך אותה?